חברת סולצ'יפ מפתחת סוללה סולרית ייחודית הממירה אור לאנרגיה חשמלית. הסוללה מתאימה לצריכת האנרגיה של התקנים ניידים ואלחוטיים בעלי הספק נמוך הנדרש במיליארדי מכשירי חשמל זעירים. המרת האור לאנרגיה מתבצעת באמצעות תאים סולריים הלוכדים פוטונים של אור, ועל ידי קשירתם למולקולות התא הסולרי מתקבלת אנרגיה חשמלית. זו מהותה של הריאקציה הפוטו-וולטאית. המוצר של החברה הוא סוללה סולרית, שזו בעצם סוללה שלעולם לא נגמרת. סוללה שיודעת לטעון את עצמה מאור. הסוללה הסולרית מתאימה לפלחי שוק רבים, וביניהם מערכות סנסורים אלחוטיים המיועדים לחקלאות, ביטחון, רשתות חכמות, בתים חכמים, ערים חכמות, תחבורה, ניטור סביבה ועוד. יש כאן סוללה סולרית שמבוססת על תהליך סטנדרטי של ייצור שבבים. הסוללה היא שבב חכם שממיר אנרגיה לאור. בטריות רגילות מספקות מתחים שונים. השבב החכם שלנו יכול לספק כמה מתחים עד 8.4 וולט, ולפיכך לשרת הרבה אפליקציות בו זמנית. בעקבות סיום פיתוח אב טיפוס, קיבלה סולצ'יפ הזמנה מותנית לרכישת מוצריה בשווי של $1,300,000. בין החברות הפוטנציאליות לרכוש את המערכות גם משרד הביטחון ומג"ל. בשנה האחרונה גייסה החברה $1,000,000 מחברת החשמל לישראל, ממשקיעים פרטיים ומבנק השקעות אמריקאי. העתיד של החברה הוא כמובן לספק אנרגיה במקום סוללות מתכלות ומזהמות.